חברים, מה קורה? אני קים, ותודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. אז לפני שנתחיל, יש לי הודעה קצרה. פתחתי בלוג, ואני נורא נורא מתרגשת, כי זה חלום שלי המון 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 שנים. בעבר היה לי בלוג, ולימודים לא עבד וכל זה. אז פתחתי וכבר עלו שני פוסטים, ואני ממש מקווה שתאהבו את זה. יש שם אפשרות להגיב, אז אני ממש אשמח אם תגיבו לי מה דעתכם. אני אשמח לכל ביקורת בונה שתתנו לי, אז אני אשמח אם תגיבו לי שם. אני אשמח אם תסתכלו ותירשמו. ואולי ביחד תעזרו לי באמת להצליח עם הבלוג הזה. אז הסרטון הזה הולך להיות שאלות ותשובות, זה משהו שהמון זמן רציתי לעשות. וביקשתי מכם שתכתבו לי שאלות באינסטגרם, ויותר מ-100 אנשים הגיבו לי שאלות, ואני סופר מתרגשת, אני כמובן לא אצליח לענות על הכל, אבל אני אנסה. אם אתם רוצים פעם הבאה להיות בסרטון, וככה שאני אקריא גם את השם שלכם, או בכללי לעקוב אחריי באינסטגרם, אז אוקיי, השם שלי הוא קים ג'י לייק, אני ממש אשמח אם תעקבו אחריי. אז בואו נתחיל. קודם כל אני מצטערת רק אם אני אגיד את השמות שלכם לא נכון, אני מקווה שלא תעלבו ולא כלום. אז אסתר רושקו, מתי החלטת שאת רוצה להיות יוטיוברית? אז החלטתי שאני רוצה להיות יוטיוברית בגיל 12. אז זה היה שונה, זה היה לפני כמעט 6 שנים. היה לי ערוץ, היה לי בערך 2 סרטונים, אבל התגובות היו מאוד מאוד קשות שהחלטתי לסגור את זה. אז בכלל אני לא הכרתי אף ערוץ בסגנון, אני לא יודעת אם היה קיים, זה גם לא היה ממש בסגנון של היום, הייתי... היה לי סרטון שאני שרה, היה לי סרטון של איפור וסרטון של בגדים. כאילו, מבחינת הביוטי זה היה 2. ואז לפני שנה החלטתי, אני רוצה ערוץ, אני לא הולכת לוותר על החלום הזה, כמו שעל הבלוג לא ויתרתי ובסוף פתחתי. לורן לומייר שואלת, איך החלטת שאת רוצה להיות בלונדינית? ואוהבת המון. אז קודם כל גם אני אוהבת אותך. איך החלטת שאני רוצה להיות בלונדינית? כשהייתי ילדה קטנה, היה לי שיער בלונדיני בערך עד כיתה. דלת, היי ככה, נהייתי בלונדינית, ואז בהי גזרתי את השיער וצמח להיות שתני בעיר, ותמיד חשבתי שמתאים לי, אז החלטתי לצבע לבלונד. נעמה ישראלי שואלת, איזה יוטיוברית את הכי אוהבת? אז אני הכי אוהבת את אספין, שאני מאוד אוהבת אותה כי אנחנו אותו בן אדם, באמת, כאילו, בחיים שלי לא ראיתי בן אדם שאני מרגישה אותו דבר. ליה שטנצלר שואלת, מה את אוהבת לעשות כשאת לבד? להיות במחשב, לעשות סרטונים, לראות טלוויזיה, לא משהו מיוחד. דנה בר שואלת, מה מקור ההשראה הכי גדול שלך? מקור ההשראה הכי גדול שלי זה תלוי למה. מבחינת DIY ההשראה שלי זה נטו להסתכל סביבי, אני רואה עץ פתאום נותן לי רעיונות, אני רואה איזה משהו בחנות שעולה איזה 800 שקל, אני קולטת, אני יכולה להכין את זה ב10 שקלים. דברים כאלה, זה ההשראה שלי. מבחינת איפור, כולן. כאילו, בכללי יוטיוב. גילי 5454. היה לך חלום שהיית קטנה ולא הצלחת להגשים אותו עליי. אז כן, מאז שאני זוכרת את עצמי חלמתי להיות זמרת. עם השנים, בגלל אנשים, החלום הזה די דהה. זה עדיין החלום הכי גדול שלי. אני, הלוואי והייתי יכולה להיות זמרת, אבל... כבר אין לי את הכישורים לזה, אם פעם היה לי את הכישורים להיות זמרת, כי למדתי פיתוח קול, אז הפסקתי וכבר לא יעבוד. נועה שפר, מה את הכי אוהבת לעשות? יוטיוב. אני מאוד אוהבת לצלם, מאוד אוהבת לצפות ביוטיוב, זה האהבה הכי גדולה שלי. שירה לוי, 1-2-3, איזה חנות בגדים את הכי אוהבת ואיזה חברת איפור את הכי אוהבת? אוהבת מלא. אז אני אוהבת אותך. החנות בגדים שאני הכי אוהבת, יש את Forever 21, יש את יאנגה ויש את אמריקן איגל. והחנות איפור זה מק. אבישג לוי, תעשי את סרטון של DIY. ברור. מי שלא יודעת, אני פתחתי את הערוץ הזה בהתחלה בשביל DIY. אני, מאז שאני קטנה, הייתי עושה DIY. הביוטי זה לגמרי בונוס, זה משהו שאני מאוד אוהבת לעשות. ואמרתי, יאללה, אני אשלב את זה, לא כל סרטון צריך להיות DIY. זה גם הוצאה כספית מאוד גדולה, כי לפני כל DIY אני מנסה. אז יוצא שכל דבר אני מכינה 2-4 פעמים, ובכללי, אם אני עושה כמה, אז זה עולה הרבה כסף. גם, אני גם לא מראה את כל ה-DIY שאני מצלמת, כי אם נגיד אני עושה 4 DIY בסרטון, אז אני אצלם 6 ואני אראה מה יוצא הכי טוב. עמית קלדרון, יש לך חבר? כן, יש לי חבר, ואנחנו עוד חודש 4 שנים. רני 6621, איך זה להיות יוטיוברית? איך את מתמודדת עם תגובות קשות? אוהבת אותי? אוהבת מלא מלא. אני מתה על כל השפות שלי, זה... באמת, אני לא חושבת שאני הייתי יכולה להגיד יש לי צופות אם לא אתם, אז כאילו אין לי שום סיבה לא לאהוב אתכם, אתם הכי מדהימות בעולם, אבל שאתם צופות סתם בילדה רגילה, כאילו בבן אדם רגיל כמוני, זה הזוי, שהזויה. אני באתי מתור ילדה שתמיד עלו לשים עליי חרמים, אף פעם לא היה לי חברים, הייתי תמיד לבד,
ופתאום אנשים אוהבים אותי בזכות עצמי, אני לא צריכה להשתנות בשביל אף אחד, אני לא צריכה לשים מסכה כלשהי בשביל שאוהבו אותי, פתאום אנשים אשכרה אוהבים את מי שאני. אז זה הזוי בשבילי, וזה מקום חדש לי, כי מעולם לא היה לי מצב של כל כך הרבה חברים, או מצב כזה שאנשים שיש לי יותר אוהבים מסנים. ואיך אני מתגוננת עם תגובות קשות? בגלל שכל החיים שלי אני די חיה עם תגובות רעות, בעבר היו קוראים לי פיצה בגלל הנמשים, והיו קוראים לי בשמות, והם מקללים אותי, ואף פעם לא ממש היה לי חברים. אז אני רגילה לזה. זה קצת קשה לי, אני לא אשקר, זה קשה לכולנו, זה פתאום... מה הקשר? אבל אני בסך הכל אומרת, אם לבן אדם יש מספיק את האומץ לבוא ולקרוא לי מכוערת בסרטון, אז אין לי מה להקשיב בו כי הוא אידיוט. hey.im.maya, כף תחתון. אם היית חייבת לצבע את השיער לאדום, לירוק, לכחול, לוורוד או לסגול, איזה צבע היית בוחרת? יש מישהי ביוטיוב שקוראים לזה Rainbow Girl, והשיער שלה הוא פשוט כאילו הכל צבעוני כזה, וזה כזה יפה. עלה לי כף תחתון סיוון. מה היית מעדיפה להיות? בלי פור לשבוע שלם או להיות בלי טלפון לשבוע שלם? בלי פור. בניגוד להרבה יוטיובריות אחרות, אני לא מאלה שמתאפרות כל יום, בגלל זה אני גם לא עושה לכם סרטוני איפור היומיומי שלי, כי אני מתאפרת לאירועים. אני פשוט כאילו לא, זה לא דבר שאני לא יכולה לחיות בלעדיו. מוזר לי לצאת למסיבה בלי איפור, אבל לצאת סתם ככה ליום יום לא בעיה, ואם נגיד אין לי מסיבה שבוע שלם, לא אכפת לי. טלפון אני גם לא מכורה עליו, אני יכולה לחיות גם בלעדיו שבוע, אבל עדיף כאילו אם זה בחירה בין שניהם, אז איפור. הל 303, מה החטיף אהוב עלייך? דפו צ'יפס, אני לא אוכלת אותו כמעט כי זה נורא לא בריא, אבל דפו צ'יפס. שיר כף תחתון דנוס, מה את רוצה להיות בעתיד? אז האמת שיש לי שני דברים שממש לא קשורים אחד לשני. הראשון זה... להמציא איזה סטארט-אפ גדול, איזה משהו גדול בסייבר, לשנות את העולם, להיות ביל גייטס הבא, וזהו. כאילו, פשוט להמציא איזה משהו שבאמת יעשה שינוי משמעותי בעולם מבחינת הסייבר. וגם הייתי רוצה להיות פסיכולוגית, כי אני מאוד אוהבת לעזור לאנשים. שובל, והרבה הרבה מספרים שואלת, מה אומר שם של הערוץ שלך? יש לך חברות מהיוטיוב, את רואה את עצמך מצליחה ביוטיוב, לכמה רשומת מצפה שתגיעי? מה התוכנית הכי אהובה עלייך? איזה... מה השיר האהוב עלייך החודש? בת כמה את? ומתי יש לכם הולדת? אני לא יודעת, יצא לי לדבר עם חברות פתאום, כאילו אני איכשהו הגענו לשם קימיקו, זה היה לפני מלא מלא זמן, ומאוד אהבתי, ואז כזה שפתחתי את הערוץ אמרתי, די, מה, אני אעשה את השם שלי? כאילו זה לא, זה משעמם. אז שמתי קימיקו, והאמת שזה די עבד, כאילו אנשים אהבו את השם. יש לך חברות מהיוטיוב? לגבי חברות מהיוטיוב, כולנו חברות, זו קהילה מאוד חמה ואוהבת. עכשיו יש את החברות היותר קרובות, יש חברות שפחות קרובות, אבל... כולנו חברות, כאילו אין פה מישהי שאני שונאת ודברים כאלה, כולנו באמת חברות. את רואה את עצמך מצליחה ביוטיוב. האמת אני כבר מרגישה שהצלחתי ביוטיוב, כי המטרה שלי הייתה להשפיע על אנשים. לבוא ולעזור לאנשים, כשבנות מכם שולחות לי הודעות בפרטי, של וואו, צ'יננתי את החיים, וואי, אלה סרטון, זה פשוט גורם לי לחיוך. אני אומרת פה הצלחתי. הצלחתי להשפיע לפחות ילדה אחת, אני הצלחתי. לכמה רשומים אני מצפה? זה קשה. ישראל זה מדינה יחסית קטנה, וכמות האנשים שאוהבים יוטיוב ועוד ביוטי וכל מיני כאלה היא מאוד מצומצמת. אז אין לי ממש דרך לבוא ולהגיד מספר. אבל אני תמיד שואפת ליותר. הנה עכשיו יש לי עוד 30 רשומים, אני מגיעה 6,000. זה היעד שלי כרגע. אחרי זה היעד שלי יש 7,000, זה ככה עולה. אני, אין לי תוכנית אהובה, אני פחות בן אדם של טלוויזיה, אני רואה טלוויזיה, אבל אני לא מחכה לתוכנית. אבל אם ממש תגידו שאני חייבת, אז ארתור. מה השיר האהוב עליי? זה שיר שאהוב עליי כבר המון שנים, שקוראו לו Against All Odds, של פיל קולינס, לכו תחפשו. בת כמה את מתי יש לי? יש לי יום הולדת ב-24 לדצמבר, כן, Christmas Eve. איזה כיף לי. כשהייתי בארצות הברית זה היה הכי כיף בעולם. ואני אהיה בת 18 השנה. עמית פרס שואלת, למה קוראו לי קנים? אז זה משהו שהרבה שואלים אותי. אז אני נולדתי עם השם עדן, ואף פעם לא הרגשתי מחוברת אליו. תמיד הרגשתי שזה לא אני. זה תמיד הרגיש לי שם נורא עדין ונורא כאילו רגוע, וזה לא אני בן אדם מלא חיים, יש לי כל כך הרבה היפראקטיביות, לא מתאים לי בשום מובן, גם יש את הדברים האלה, אסטרונומיה עם מלא מה שם אומר עלייך, שום דבר מזה לא נכון, ובעצם תמיד רציתי לשנות את השם, בערך בכיתה ו' לא זוכרת איך הגעתי לשם קים, נראה לי פשוט אמרו שאני דומה למישהי בשם קים, מה שאהבתי את הרעיון, אבל אני שיניתי לעצמי את השם בכיתה י' בתעודת זהות, אבל מכיתה ו', מי שאני מכירה אנשים חדשים, אני מציגת עצמי קיקים. איזו עונה בשנה את הכי אוהבת? חורף. מה המטרה שלך בחיים? שיהיה טוב. לא לרוץ אחרי כסף, שפשוט יהיה טוב. מתי את מתגייסת?
כרגע במה. באיזה גיל צבעתי את השיער? בגיל 16, על פי תאריך עברי. את לפעמים מוותרת על בילויים משפחתיים, בילויים חברות בגלל היוטיוב, ולאן היית רוצה להגיע דרך היוטיוב? כן, כל הזמן. יוטיוב זה המקום ראשון אצלי כרגע בחיים, גם במיוחד שאין לי בית ספר. אז זה בין תחרות של בין יוטיוב לעבודה, כי אני צריכה כסף, אבל בעיקרון כן, זה מקום ראשון שאצלי, וקודם כל זה יוטיוב, וכשאני מגיעה למצב שאני רואה שאין לי סרטון להגיע למחר, אני אעשה הכל בשביל להראות אפילו את הסרטון הכי גרוע, כמו שעכשיו, לא היה לי פשוט זמן. אמרתי, טוב יאללה, אני אעשה Q&A, כאילו, לאן אני מקווה להגיע עם יוטיוב? זה מאוד תלוי למה אני מתכוונת, אם זה בפן האישי או בפן של היוטיוב. אם זה באמת בפן של ה... לאן היוטיוב, אז אני מקווה להצליח כאילו להשפיע יותר על אנשים שבאמת לעזור ולא יודעת, כאילו באמת להציג מי שאני, כאילו באמת שהיוטיוב זה הרחבה שלי. עוד שאלה שבאמת לא רשמו את זה פה, וזו שאלה אחרונה, וחשבתי שאולי אני אציג אותה למרות שהיא לא רשומה פה ספציפית, זו שאלה האם אני ביישנית, שהרבה שואלים אותי, ובמפגש שהיה אתמול פתאום קלטתי מי אני באמת. אני בן אדם מאוד ביישן, אני בן אדם שמאוד כאילו קשה לי להיות במרכז העניינים, וכן עכשיו זה ישמע לכם מוזר כי וואלה אני ביוטיוב, אבל מה שאני אוהבת ביוטיוב זה שאני יכולה להגיע לכל כך הרבה אנשים, אני יכולה לדבר, יש לי פחד קהל מטורף, אני יכולה לגעת באנשים בלי שבאמת אתם פה מולי, כאילו אני כרגע מסתכלת והחדר שלי ריק, אני רואה פה את השולחן שלי, פה את המיטה שלי, פה את השידת איפור שלי, ואני לבד, אבל אני עדיין מצליחה לדבר עם כל כך הרבה אנשים, וכשהיה את המפגש אתמול אני פתאום קלטתי. אני הייתי פשוט בצד כל הזמן, ולא כי לא אהבו אותי ולא כי באו רק בשביל שקל, פשוט כי אני מאוד מפחיד אותי להיות במרכז העניינים, זה משהו לא מוסבר. אבל כן, זאת אני, ואם אגב מישהי נלווה במפגש, שהיא חשבה שאני איזה אף על עצמי או דברים כאלה, כי פשוט לא הייתי במרכז, זה לא, כי אני... פתאום אני קולטת שאני באמצע ואני חייבת לזוז צידה, כאילו... אימאלה, כאילו מה? אז כן. אז חברים, ממש תודה שצפיתם, אם הסרטון היה ארוך מדי, אני ממש מצטערת. ניסיתי לענות על כמה שיותר שאלות, וגם נבדפתי כזה לראות אם יש שאלות שחזרו על עצמם, אז לא עניתי כמה פעמים. ואני ממש מקווה שצפיתם ואהבתם, והכרתם אותי קצת יותר, ואם חשבתם עליי דברים רעים, אז עכשיו אולי תחשבו עליי דברים יותר טובים. וזהו, אז אני אוהבת את כולכם, ונפגש בסרטון הבא. ביי!